או לשתות לפני שהאכיל והשקע את בהמתו. גם בשבת, יום המנוחה, אוכל על כולם ללא יוצא מן הכלל, המשרתים, העובדים וגם בעלי החיים. הערכים שנמצאים בבסיס החיים של העם היהודי הם שעושים אותנו לעם סגולה. ישראל ערבים זה בזה, ולכן הם גם ערבים זה לזה. זו חברה שיש גם מידה גדולה של סולידריות ואכפתיות, ערבות הדדית, חמלה, חסד וצדקה, חינוך והשכלה, אמת וצדק. עולם מושגים משותף של מוסר וצדק שאינם שייכים רק לקבוצה אחת, הם שייכים לכלל. כדברי המביאים, יגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך. כי אם עשות משפט, אהבת צדק ועצנה לכת עם השם אלוקיך. ומיכה פרק ו'. דברים אלה שבורים גם בפי המביאים ישעיהו, עמוס וירמיהו, והם חלק ממערכת הערכים שהעם היהודי בחר בהם. בשום מקום בעולם לא קיימות כל כך הרבה עמותות שדואגות לזולת, לא שאין צורך בהן. עמותות שמסייעות למשפחות במצוקה, למשפחות שכולות, למשפחות נפגעי פעולות איבה. איפה יש דבר כזה בעולם? זה בא בתוך ה-DNA של העם היהודי, עשות צדקה וחסד. זו הצדקה מתוך הבית, לתוך הבית, בינינו לבין אחינו, כולנו עם ישראל. בדרך זו, באצילות, נהגו רב השכנים של נחשון וקסמן, זכרונו לברכה, שנחטף ונרצח בידי בני עוולה בעת הניסיון לחלוצות. רוצחיו שוחררו ב-2011 תמורת גלעד שליט. ההורים השכולים תמכו בשחרור. הם אמרו במפורש, אנחנו רוצים שגלעד שליט יגיע הביתה. לא חשוב, הרוצחים האלה, הקדוש ברוך הוא ינקום אותם. אנחנו לא מחפשים את המוות. אותו דבר אמרו גם שלושת האימהות היקרות, אנחנו לא מדברים על לעבוד, האימהות עמדו בחזית כשחטפו את בניהם היקרים. הם עמדו וקידשו את שם השם.